אוקיי, תודה רבה לגילי, ופותחת לנו את היום, כמו שהבנתם כבר, אורי סלמון, מנהלת ארגון האקריות, האקרית חרוצה בערבים וסטודנטית לפיזיקה ביום. היא הגיעה אלינו כל הדרך משוויץ, והיא השראה אמיתית לקהילה שלנו. קבלו אותה. שלום. בוקר טוב לכולן. איזה כיף, כנס האקריות 2025. שומעות אותי כמו שצריך? כן? יופי, מעולה. אוקיי, בואו נראה. יפה, הנה גם את הקליקר למדתי. אוקיי, אז ככה. אני ממש מתרגשת לפתוח איתכן את הכנס הזה. אז בבקשה, אם אפשר, עוד סבב של כפיים לכנס האקריות 25. זה הכנס השני שאנחנו עושים ועושות ללא החטופים, ואנחנו נקווה שבשנה הבאה הם כבר יהיו איתנו. אוקיי, זה קודם כל, כן. ואני הייתי רוצה, אני יודעת שכבר אמרו מלא תודות, אבל זה רגע ממני, אוקיי, ל-200 מתנדבים שאפשרו לכנס המדהים הזה לקרות. אז תרימו להם. למרכז ICRC, לגילי, אוניברסיטת תל אביב ואליס קוד, שבאמת עשו מעל ומעבר כדי לאפשר את הקיום של הכנס, ולחברות השותפות שלנו שמאפשרות לו לקרות. תודה רבה. והכי חשוב באמת זה לכן, יש פה כרגע בקהל 250 משתתפות, עד הצהריים כנראה נגיע כבר לאזור ה-400, אז באמת, איזה כיף שאתן משקיעות 3 ימים בסייבר ובפיתוח הקריירה שלכן. אתן בעצם עבורנו, המתנדבים, אתן השינוי שאנחנו רוצים ורוצות לראות בתחום הסייבר. אז תרימו לכן, כי היא מגיעה. בשנה האחרונה אנחנו הגדלנו את הארגון מאוד, אירחנו עשרות מיטאפים, בנינו סניפים, והחלטנו שהגיע הזמן להתחדש. אפשר להנמיך קצת? אוקיי, זה קצת מפחיד. האקריות. Hack yourself in. Yes! מצוין. אז Hack yourself in באמת, והתחדשנו בלוגו חדש, וזה ממש תענוג. קצת עליי, קוראים לי אורי סלומון, אני בת 28, סטודנטית לפיזיקה באוניברסיטת בן גוריון. היום אני עושה התמחות קיץ בסרן, במאיץ החלקיקים בשוויץ, ובאמת טסתי חזרה במיוחד בשביל הכנס הזה. אני גם מתמחה בסטארט-אפ בתחום ה-AI Security בשם נוסטיק, אני הגעתי להתמחות, כאילו להתעסק בתחום הסייבר, נטו בזכות ההתנדבות שלי פה בארגון. בעצם הגעתי לפני 4 שנים בתור מתנדבת, לא התעסקתי בזה בכלל, לא ידעתי מה זה סייבר. תמיד הייתי נופלת לכל הודעת פישינג שהיא, והתאהבתי באנשים, התאהבתי בתעשייה הזאת, וככה התגלגלתי, והאקריות זה ארגון שממש שינה את החיים שלי, ואני מאוד מקווה שהוא יוכל להשפיע ככה גם על החיים שלכן. אני אשמח להכיר אתכן קצת. מי פה זה כנס האקריות השני ומעלה שלה? מעולה, מי פה זה הכנס הראשון? וואו, מדהים. מי לומדת מדעי המחשב או איזשהו מקצוע עם זיקה טכנולוגית? יפה. ומי פה אין לה כל רקע טכנולוגי ובאה כי סייבר נשמע לה מגניב? אוקיי, נהדר, נהדר. אז אתן ממש יכולות לראות שיש לכן הרבה מכנים משותפים, ותדברו אחת עם השנייה, תכירו, זה ממש חשוב. קצת על המצב היום בתחום. אז בעצם בשוק הסייבר היום יש כ-24% נשים בתעשייה, 13% נשים בתפקידים טכניים, ורק 2% של יזמיות. אלה מספרים קצת יותר טובים מהשנה שעברה. עדיין לא משהו,
ובעקבות המצב הזה, האקריות הוקם על ידי דפנה ינין וגדי עברון, שתי דמויות מאוד מוכרות בתוך התעשייה, שרצו לראות שינויים מבפנים, וככה הם בעצם יצרו את האקריות. המטרה של הארגון שלנו זה לתת לכם קרש קפיצה אל המשרה הראשונה ולייצר קהילה שבה אפשר לשתף חששות ומחשבות וגם לחפש קשרים. בעצם קמו 200 מתנדבים ומתנדבות ואמרו, נכון, יש חבר מביא חבר וכזה הדברים בארץ מאוד עובדים ככה, כולנו חברים שלכם. אז תשאלו, תתייעצו, תנצלו את המשאב המדהים הזה שנקרא האקריות. אנחנו באמת פה כי אנחנו רוצים לראות כל אחת ואחת מכן בתוך התעשייה הזאת. הארגון כבר בין 4 שנים, ואפשר כבר לראות עשרות בוגרות, אלופות ומדהימות שהצליחו להיכנס לתעשייה והשתמשו בהאקריות כדי להתברג בתוך התעשייה הזאת, ואני ממש מקווה ששנה הבאה גם אתן תצטרפו לקהילת הבוגרות שלנו, ממש. איך אנחנו עושים את זה בפועל? אז קודם כל יש לנו קבוצת וואטסאפ עם מלא דאטה. כזה לכל תפקיד התחלתי בתחום יש ממש קבוצה שאפשר להתייעץ שם, ויש שם עשרות מומחים ומומחיות מתוך התעשייה, שבאים כדי לענות לכן על שאלות בכניסה לתחום. יש לנו 4 סניפים, שאגב הסניפים זה יוזמות שמשתתפות בדיוק כמוכן, כמו שאני התחלתי את הסניף בבאר שבע לפני 2 כשלא הבנתי יותר מדי בתעשייה, אז ככה גם הקימו את סניף, יש לי 5 דקות, ככה הקימו גם את סניף ירושלים, חיפה וסניף מרכז, והמשתתפות בעצם בנו ביחד עם קהילת המתנדבים מעל 30 מיטאפים במהלך השנה, שזה מטורף, וכל מיטאפ כזה מיועד לצרכים שלהן, לשאלות שלהן. יש פה מתנדבות בסניף באר שבע, בסניף תל אביב יש פה מתנדבות שהגיעו, בסניף מרכז, ייי, מעולה. ירושלמיות, יפה, וחיפה, סניף בוטיק, מעולה. אז באמת תודה רבה, הן מביאות את עצמן וגם אני מזמינה אתכן מאוד להצטרף. חוץ מהמיטאפים, יש לנו את תוכניות, שזה גם יוזמה שמשתתפות כמוכן. אביה אוחיון פה ורותם שמה, הן יזמו 2 תוכניות מנטורינג אישיות, ממש 1 על 1. בעצם יש משתתפות, הן מקבלות מנטורים מתוך התעשייה, כדי לייצר פרויקטים שאחר כך אפשר לדבר עליהם ברעיון עבודה. וזה ממש מגניב, זה ממש הברקה, אפשר לראות פה את מנטוריות ואת פרויקט גמר, ושם זה הסמכת CCSA שקרתה בירושלים והסתיימה ממש לפני שבועיים. יש. הסמכה על מוצרי צ'ק פוינט בשיתוף עם צ'ק פוינט ועם עיריית ירושלים, וזה הכל יוזמות שעולות, כאילו שאתן מעלות בסוף. רעיונות שלכן שאנחנו מקשיבים ביחד. 2 פרויקטים בהתהוות, זה טק ג'ימבורי, דנה רוזן פה בקהל. עוד לא הגיעה? אוקיי, אז היא תגיע לפה היום מאוחר יותר. ביחד עם עדן כץ המדהימה, הם הרימו את פרויקט טק ג'ימבורי כחלק מטק ג'ים, שזה קבוצה של ג'וניוריות בהנחיה של דנה, שמעבירות תוכן טכני אחת לשנייה בתחום הסייבר. הרישום פתוח, אז תירשמו. לא צריך לדעת הרבה, באמת, פשוט תירשמו. תנו לנו להחליט אם יש לכם את הידע המספיק. יש לנו הרבה פעמים נטייה לעשות משא ומתן עם עצמנו, על כמה אנחנו יודעות, ולא, באמת, אם זה מדבר לכם, פשוט תירשמו. והפרויקט השני זה פרויקט סיפה, זה פרויקט חדש בשיתוף פעולה עם טק 7 וחברות סייבר צ'כיות, גם כן של מנטורשיפ, וזה בא גם לחבר את ישראל ביחד עם צ'כיה, זה פרויקט ממש מגניב וחדש. אז אתן מוזמנות גם להירשם לטק ג'ימבורי ולמנטוריות מחזור 5, שהרישום פתוח, ולגשת אליי עם כל רעיון שיש לכן. וכמובן הכנס הגדול שבאתם לראות פה היום, כנס של 3 ימים, שאני כבר אפרט עליו, וכל זה מתאפשר הודות למעל 200 מתנדבות ומתנדבים, כמו שאפשר לראות פה.
מתוך התעשייה שפשוט אכפת להם ורוצים לראות שינוי כבר. אורייט, אז מה מחכה לכם בכנס? היום יש לנו לוז יפה של הרצאות, כמו שאתם יכולות לראות פה. בהפסקת צהריים יש יריד חשיפה לסייבר בלובי בבניין נפתלי. תבואו, תכירו, יהיו שם 8 חברות שבאות כדי לספר לכם מה אתן צריכות לדעת כדי להשתלב אצלם בחברה. זה יריד חשיפה, זה לא יריד משרות, אוקיי? תבואו, תכירו, תשאלו שאלות. ביריד אנחנו גם נסביר על... אני אספר את זה בסוף, סליחה. יופי. אז זה היום הראשון. ביום השני, ביום רביעי, יש לנו את הסדנאות. בבקשה תגיעו בזמן, כי הסדנאות מתחילות בול בזמן. וביום חמישי זה אירוע CTF שלנו. ביריד, אירוע CTF זה בעצם אתגרי סייבר. אז 3 זוכות הראשונות מקבלות מנוי ל-Hack the Box, והזדמנות לקחת חלק בהאקתון הפנימי של חברת אורקה, שזה ממש מגניב. אז תעשו את האתגר. חן שנמצאת פה, איפה חן? הנה חן! היא כתבה את האתגרים ביחד עם נופר ותומר, והיא תהיה בדוכן ביריד. תיגשו לשאול אותה על אתגר ה-CTF. זה ממש מגניב. אז אתן מוזמנות להצטרף אלינו, תסרקו את הברקודים, תצטרפו. יש את מסמך 100 ימים לסייבר שיעשה לכם קצת סדר במה זה סייבר בכלל, אוקיי? התחברות לכל קבוצות הוואטסאפ שהזכרתי קודם. התנדבות בקהילה. אם מה שסיפרתי על התוכניות שלנו והסניפים מעניין אתכן, תסרקו את הברקוד השחור ותבואו, נייצר ביחד תוכן שמעניין אתכן. הרשמה לטק ג'ימבורי ולמנטוריות מחזור 5, מזמינה אתכן להירשם, תוכניות באמת נהדרות. תודה רבה לכן. דבר אחרון ששכחתי, אליס קוד, זה עמותה שאנחנו עובדים איתה. אליס קוד בעצם מנגישות קוד לנשים ביסודי, והן מחפשות מלגאיות, סטודנטיות, אז אני מזמינה אתכן לסרוק ולהתחבר לאליס קוד, שותפים יקרים שלנו לדרך. תודה רבה לכם. עוד אחד.